נו? מאפיה. כל רוסים מאפיה. מאפיה. אתה מאפיה. פפואס, בלד. מה זה פפואס? פפואס זה קניבל, בלד, מאפריקה. יותר טוב. כן, עם מקל ביד. מאיפה זה? מאפריקה. מה? מה זה? זה שפה פפואסים, אתה יודע איזה יום מחר, דיביל? לא. לא? איזה? אתה יהודי? אתה פושע. ואתה לא יודע מה איזה יום מחר? לא. אתה פושע? מחר נגמר המלחמה עם נאצים. 9 למאי, דיביל בלד. אם לא צבא רוסי, אתה וכל המשפחה שלך נכנס באחד סבון של הרגליים נאצים. גם אתה. גם אני, אבל אני יודע, אתה לא. בגלל אתה קניבל. תגיד. אתה בלד נמוך. רגע, יש לי שאלה. ליברמן בצוהר. ליברמן, אתה בלד בבית צוהר צריך להיות עם ביומיים. לא, בגלל אתה הביאו בלד עופות מקלקיליה בלד. כן! אבל באמת ליברמן בצוהר. כן, בצוהר. כל רוסים בצוהר, כן, עד כן. אחד. מאפיה. אתם לקבלים על החשבון שלנו! על החשבון שלנו! אתם לקבלים טיקטס בלד בחזרה! בקסבלנקה! קסבלנקה בלד! אתה יודע לדבר? מרקש! אתה גר במרקש, בלפלמן בלד? יהיה בסדר, לא צריך מיצובישי, לא צריך לעבוד. פלאפל, חומוס, טחינה, יש. ברוך השם, בלד, אחד פיתה ביום, ואתה שמח! למה אתה פה? למה, תגיד? צריך לעבוד קשה, לשלם ניסים, צבא, זה, למה, בלד? היה במרוקו טוב מאוד, אתם חיים, בלד, שמש, וואו! בננות, תפתח פה, בנן נפל, בלד, מה קרה? דיבילים, בלד. שמו אותך פה, אה? להישרף בבודקה. קסבלנקה, מהר בלד, מהר! לקבלים לכם, מחכים לכם שם. אני תכף יורד מהאוטו, אני אתן לך שתי מכות. כן, שתי מכות, אתה שתי פעמים יכול לעשות לי מוצץ בלד. תכף אני בא אליך. כן, כן, בוא. היום זה הסוף שלך. בוא, אתה אוהב משהו חריף? אתה אוהב משהו חריף? רוצה חריף? אני רוצה רק בידך. יש בשבילך, בשבילך יש חריף, תוספת. תוספת, ככה עושים. לא, לא! ופיזדץ. באוטו אתה לא שף. אני יורד, אני לוקח לך את זה. כן, כן, כן. גנב. לך, תזדיין בתחת, מניאק.